אהלן, שלום, שיר מפרח המדבר. רציתי היום להכיר שיטת צימוח לגובה בשם הדליה ספרדית. אנחנו פה עם גידול של עגבניות שר, עגבניות רגילות. אנחנו ככה רוצים לתת תמיכה לצמח ולאשכולות שהוא מצמיח. יש לנו פה גם עגבניות שרי, כאן. יש לנו פה גם אשכולות של עגבניות רגילות בהמשך. ואנחנו פה רוצים לתת בעצם תמיכה שיתאפס לגובה ושהאשכולות לא יגרמו לזה שהגבעול המרכזי נשבר, מה שיביא בעצם למחנפש, תסכול, ככה הצמח ייגדע. ובעצם רציתי קצת לדבר על אופן הגידול הראשוני של הסטארטר, כשהוא קטן. אז בעצם כדי שהגבעול יגדל מרבי, אז אנחנו מורידים לו את כל הגבעולים, את כל העלים שיוצאים לאורך הדרך עד שהוא עולה ללמעלה. זה כדי למנוע פטריות, והמרחק מהאדמה בעצם משאיר את הצמח פחות רגיש ופחות מועד לפורענות ככה ברמת המחלות. נגיד שכל ככה 20 סנטים יש לי פה שלב, אני השתמשתי בשלבים כי הקונסטרוקציה שלי מעץ. כל 20 סנטים בערך שמתי שלב, תיכנתי אותו בשני הצדדים מחוט בנאים. כשבעצם יש לי צורך, אז אני גם קושרת פה לצמצום ותיחום יותר מוקפד וצפוף, כמו שיש כאן. אני כן רוצה לתת דוגמה. פה מהצד הזה ניתן לראות מצד ימין כמה שהצמח הוא ככה, נקרא לזה, משתולל. ואני באה אל הגידול שלי, תופסת את הגבעולים, קושרת עם החוט בנאים, קשר כפול, וזה פשוט עושה פלאים לצמח, מכוונן אותו ללמעלה ונותן לו את הכיוון הנכון לצמוח בו, מבלי להתפרס לצדדים ולהיות ככה פרא. אז זאת הדליה ספרדית. רגע, תראי לנו דוגמה של הדליה אחרת. יש לנו פה הדליה של חוטים כלפי מעלה, שאנחנו קושרים לצמח או לצנרת במידה ויש רוחות חזקות. וכאן לא הייתה הקפדה של 30 סנטים מגיזום עלים חדשים כשהצמח היה צעיר, וגם לא היה לנו הורדה של סאקרים, שסאקרים זה בעצם, אני אחפש סאקר ונראה, הנה, יש פה את העלה, יש פה את הגבעול המרכזי ויש סאקר, הוא בא והוא מתגנב לנו, ובעצם הוא מכביד על הצמח, אנחנו לא רוצים אותו, וזה איזשהו טיפול שהצמח מקבל לאורך. הנה, פה עשינו את זה, הנה סאקר כבר גדול, אז אנחנו פשוט מורידים מה שאנחנו לא רוצים שיכביד לנו על הצמח. פה יש טיפול בסאקרים והדליה לגובה, הדליה הספרדית. פה אין טיפול בסאקרים ובמניעת מחלות מהזה. אנחנו ממש יכולים לראות את ההבדל. הצמח נראה פה מאוד בריא, האשכולות נראים מאוד בריאים, עשירים, ככה הקפדה מאוד מאוד יפה על הצמח. זאת הדליה הספרדית, חברים, שיהיה יום טוב.